кругом практически курорт. Здесь пальмы чудной красоты, а море просто натюрморт. Но видим только с высоты мы эти красоты в процессе работы. Мы трудимся в заморской дали, где звучит намаз, и многие совсем не ждали здесь увидеть нас. Другие времена настали, мы пришли и дали мастер-класс. זה היה אויב חדש, לא ידוע, זאת הייתה מעצמת על, זה היה מה שנקרא הצבא האדום. אופרציה по размещению советских войск на Ближнем Востоке в генштабе назвали Кавказ. Мы действительно считали, что мы выполняем долг. Мы были горды, что мы помогаем всему миру, в частности Египту, что мы можем, так сказать, помочь, что у нас есть сила, что мы одна из великих держав. הם הביאו איתם את הטכנולוגיה העילית מעצמתית שלא הייתה מוכרת כאן בזירה. בשיא שימצאו את הסובייטים במצרים, היו שם כ-30 אלף, זה ממש לא מעט. כל זה מפתיע מאוד את ישראל, היא לא התכוננה, והיא נגררת בעצם למעורבות במלחמה בין המעצמות. פתאום ידענו שהם ישנו. לא ידענו יותר מאחרים, כי התעסקנו בחומר. לא היינו מודאגים מזה שנאלץ להתעמת מול טייסים רוסיים. נהרגו לנו חיילים על הקרקע, כל הזמן. היו פשיטות מצריות לצד השני. היה בסוריה מלחמה במקביל. פרווי נלות. נלות עוד נערבסקי דיוויזיון. Тогда был подбит первый самолет. Махнул это фантомом человек. Мы баташа. Факет таесет ахад хэц нафал. Вот тогда Кутынцев один сбил. И нам один достался. Таким образом мы за день пять самолетов. Кашер афантомим аришоним мупалим. זה זעזוע גדול לחיל האוויר. המחיר נוגע לך ללב, במיוחד שאתה מתחיל להיות חלק מהמשפחה הלוחמת הזאת. טייסים שנפלו, היו לי חברים שם. למצרים נשלחו כי 80 המטוסי מיג-21 על כל ציודם, על כל מטעמים ועל כל השאר. Мой экипаж, да, вот только за вот первый, вот, три МиГ-21 туда привезли. Исраэль הייתה צריכה לקבל החלטה, האם היא מוותרת על קו ברלב ונסוגה, או שהיא מתעמתת ויהיו התוצאות אשר יהיו. גולדה אמרה שהיא לא ססה להתכתש עם הדוב הרוסי. הם נמסו למשוך אותם מעבר לקו המים, לשטח שלנו, ושם להפיל, ואז להגיד לאמריקאים, הנה, הנה טייס סובייטי. מוטי הוד מצליח לשכנע את הממשלה לאשר לו מהלך נגדי לסובייטים, אותו מערב שבו יהיו מטוסים שכביכול יצלמו ואחרים יתקפו מטרות קרקע, וכאשר יגיעו המיגים הסובייטים, טייסי חיל האוויר יתנגשו בהם. מוטי הוד, מפקד חיל האוויר, נתן הוראה ליצור מגע. אבל זה לא היה סתם ליצור מגע. זה היה מערב מתוכנן היטב. שמנו פיתיון בגובה, שזה היה מטוסים של, מטוסי כאילו צילום של טייסת המאה ה-19. והם באו כרביעייה, אבל הם טסו מבנים מכונסים, כך שמבחינת המקם היית רק שניים. התחילה ביחידה 8200 פאניקה. קופל, איפה קופל, איפה דוד, איפה זה, שמים אותנו במטוס הזנה. אומרים לנו מה הולך לקרות, ואנחנו יושבים. שזה רוסים, לא קיבלתי. אבל המידע היחיד שאני מקבל זה שיש קרב אוויר, נתנו לי כיוון, נתנו לי גובה ומרחק. היה להם כוכב אדום על הזנב. כן, אני ראיתי. לא על הזנב, על הקנה, אני ראיתי על קנב. דרוג פרידאיו שם נשם רעיוני, שטיורק פנטומוב. עד קריטם טייקסם. ואז אנחנו שומעים, את ידידינו הרוסים. שטיורקה פנטומם פרידים 4 קילומטר מאושילי לפויס. מוחם מתגלגל, כלומר אני במסלול המראה, המראה ואחר כך עוד אחד. סטלי עסקת נפוני זמלי אבנרוז'לי. פתאום הטייס הסובייטי מודיע, רואה אותו,
רואה מטרה. וישלי естественно сразу в атаку. שהמטרה הייתה שהם יעברו בצורה כזאת שיאפשר למיגים לירד. И метров 800 я убедился, что это никакие не фантомы, а разведчики. הם טסו, המיגים ירתו אותם, צלמון עזב את הרביעייה שלהם, שהייתה כאילו צלמים, והם היו צריכים להמשיך כדי לאפשר לנו לבוא מלמטה, והוא נכנס עליהם. ואז הלמד א' נכנס לי לאוזניים. זה צלצולים, דין, דין, פעמוני חג המולד. תוך 20 שניות, תחילת הקרב, כבר היה המיג הראשון מופל. ואז הבקרה מתחילה. דבצת שתברתי, 24. שתיקה. דבצת פיאטי. דבצת פיאטי יופ דביומד. 25 בנימד. ואז איזשהו קול, כנראה אחד הטייסים, כי הם יושבים על אותו תדר, זבילי לו, הפילו אותו. כתותו איזנס נבזברדיצה. И что напишут мои дети, когда вырастут, значит, скажем, там в анкете или при поступлении куда-то, где отец погиб, где? В Египте. За что? התקופה היא עצובה. היה יופי לנצח את הרוסים, אבל זה היה בתוך בוץ. קרב אוויר הזה, האפיזודה נהדרת, בתוך תהליך מאוד לא נהדר.